העובדה שאתכם לא גידלו בצורה רכה, ולא נתנו לכם תחושה של ביטחון בקשר, לא אפשרו לכם להרגיש את כל קשת הרגשות ולהביע את עצמכם כמו שאתם באמת הייתם צריכים. לא היו איתכם ברגעים הקשים, הענישו אתכם, כעסו עליכם, שלחו אתכם לחדר, העיפו לכם סתירה או חמור מזה. לא נותנת לכם את הזכות להמשיך את ההתנהגות הזאת כלפי הילדים שלכם. לרוב אני לא מדברת בצורה כזאת חדה כלפיכם ההורים, אבל הפעם זה משהו שחשוב להניח אותו על השולחן. היום אתם ההורים, ולכם יש את הכוח לנתב את ההורות שלכם לכיוון אחר, לכיוון בריא. יש לכם את הכוח לרפא את המערכת יחסים שלכם עם הילדים שלכם, ולא להעביר הלאה את הדברים שגרמו לכם לסבל כל כך גדול, שלפעמים עד היום אתם מתמודדים איתו. תאמינו בכוח שיש לכם ותלמדו כלים חדשים, גישות חדשות, שיעזרו לכם לחזור להיות קרובים לעצמכם, ולגדל את הילדים שלכם מתוך התחושה הבריאה והאינטואיציה הפנימית שלכם, לגדל ילדים מתוך קשר, להצמיח אותם מתוך חיבור ואהבה, והמון כבוד להתפתחות הפיזיולוגית והרגשית שלהם.